אם ביל גייטס היה בא אליי עכשיו, והיה נותן לי עכשיו 100 מיליארד דולר, לא הייתי לוקח ממנו פני. ואם הוא היה תורם לארגון שופר, היית מדבר עליו אחרת? אם הוא היה תורם לארגון שופר, הייתי אומר שהוא האדם הכי חכם בעולם. משום שמי שתורם לארגון שופר, הוא צריך קודם כל שיהיה לו זכות לתרום. כי לא כל אדם יכול לזכות לתרום לארגון שופר. כי ארגון שופר מציל נשמות, ולהציל נשמות זה יותר מפדיון שבויים. בפדיון שבויים זה המצוות עשה הכי גדולה שיש בתורה, ואם על מעשרות צריך לתת חומש לכתחילה, 20% מהנטו שאדם מרוויח, או בדיעבד עשירית, בפדיון שבויים צריך לתת כמה שצריך בשביל לפדות שבוי מן השבי או המאסר, ולפדות נשמה על אחת כמה וכמה. ואם אומרים לאדם, תרום שקל וחצי, 50 שקלים בחודש ותזכה בהצלת נפשות, הוא לא נותן, זה לא שהוא קבצן, אין לו זכות. כי אני בטוח שלפעמים הוא יכול לפתוח שולחן ולהזמין את החבר'ה, אין בעיה, זה כן. אבל לזכות לתת כסף למקום שמציל נפשות, צריך שמצווה גוררת מצווה, שקודם הייתה לו זכות מוקדמת כדי שיוכל לתרום למצווה גדולה כזאת. אם אנחנו מבקשים רק שקל וחצי, תאמין לי שאנחנו יודעים כמה קשה לתרום לארגון שופר. יכולנו להגיד לתרום 1,000 דולר, 2,000, 5,000, 20,000, 100,000, מה הבעיה? יש הבדל בין כסף שבא מגוי לכסף שבא מיהודי. כסף שבא מגוי נדבה אסור לקחת. חסד לאומים חטאת. המדינה הזאת חיה נדבה. בגלל זה היא נראית ככה. אז ניסו אותי מן השמיים, האם אני מוכן לקבל סכום הגון מאוד שאפשר להציל איתו המון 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 יהודים. ולא לקחתי. כי אני לא עושה שנורר מה שהקדוש ברוך הוא לא מסכים. אחד שפותח קורס לטבעונות לא יכול לחלק בשיעור הראשון בשר של שיבואו יותר. זוהר הקדוש פרשת תרומה, שם המתואר, ויקחו לי תרומה מעט כל איש אשר ידבנו ליבו, תקרא מה רבי שמעון בר יוחאי אומר, על מי שמחזיר יהודים בתשובה מה גודל שכרו בעולם הזה ולעולם הבא, ואז תבין מה שכתוב שם, שמי שנותן לו בשביל שיציל יהודים כאלה, מה שכרו? צריך לרדוף אחריו, אומר רבי שמעון, כרודף אחרי חיים. אתה שומע דבר כזה? מי שיכול לתת כסף לאדם כזה, זה כרודף אחרי חיים. היית אדם שאין לו אוויר במים, הוא רוצה עוד מעט נגמר לו, זה רודף אחרי חיים.